אין לי ספק שהנושא הבא הוא אולי הדרמטי ביותר שעולה על שולחננו הערב. בואו נצפה. אלקנה, הוצאתם פוש על ביבי, אלקנה? אלקנה, הוצאתם פוש על ביבי? אלקנה, מה עם האייטם על ביבי? אלקנה. רצית משהו? אלקנה, כן, רציתי לדבר איתך על האייטם על ביבי, וזה, אם להעלות אותו, לא להעלות אותו. כן, מוני, כן, אני בא. אלקנה. אני בא. אלקנה. יומדיה? יופי, אתם בהרכב מלא. ניר, צייצת כבר היום? כן. תענוג. עקיבא, הוצאת פוש? כן, יצא עכשיו. יופי, בתל, על מה אתה? על מה את? תענוג. מירב, תענוג. אביה, תענוג. אלעד, על מה אתה? אני עכשיו מתזמן את טראמפ לפייק. כן, מוני. כן, אני בא, מוני. כן. בא. אלקנה? די, טרי, חלאס, לא יכול יותר. כל הניומדיה אוכלים לי את הראש. פטריוטים אוכלים לי את הראש, אבי בר אוכל לי את הראש, חגי מצד אחד, אורית מצד שני, די, לא יכול יותר. אני צריך להתחתן עכשיו, יש לי את החתונה על הראש. פושים, לא יכול יותר. מה עושים? קודם כל, אלקנה, בוא נרגיע, ננשום. שנייה. אוי, שיט, מוני. חייב לענות, הלו. כן, מוני, בוא אצל טרי. כן, מוני. אלקנה, בחייאת, איפה אתה? בוא כנס. מה עם הפוש? מה קורה, תענוג, מה קורה, מוני? חצי שעה מדברים על פוש ולא יצא עד עכשיו. נו, מה קורה? בוא נדבר. מה קורה עם המחלקה? לא מתפקדת. לאן אתה הולך? רצית לדבר איתי, תתקשר עליך, מוני, תענוג. מה קורה, מוני? מה קורה? אני מוצא שזה לא תענוג בכלל, העובדה שהאדם הזה, המכונה אלקנה, עומד לשאת את האישה. אני באמת... כמו שהבנתי, היא עומדת לשאת אותו. כן, אני תוהה אם זה, לאיזה קטגוריה זה נכנס, של צער בעלי חיים או פשעים נגד האנושות. אותי זה מצער שאלקנה א' לובש שמאלות וב' הולך ברוורס כל הזמן. זה האמת שמתגלית עליו, כן, לאט לאט. השאלה שמפתיעה כאן, מי נתן לו רישיון? מי נתן לו את האישור לעשות את המהלך הזה? ואני לא מכיר שופט שיאשר דבר. למה? כי זה לא היה בתנ"ך לתת לו רישיון? יש בעיה. כי אלוהים לא הבטיח לאלקנה את הזכות להתחתן, מה הוא ערבי? בואי נגיד את האמת, בואי נציב את הדברים על השולחן. תפסיקי לתת מתחת לשולחן, יש בעיה. אתה חושב... אני בניגוד לכל הפאנל הזה חושב שהגיע הזמן שהוא יתחתן, מספיק כבר נמאס, כל לילה NBA, מבלבל לי את המוח, אלה הפסידו, אלה ניצחו, אבל אני דבר אחד לא מבין, איך הוא עושה את זה באמצע סדרת הגמר? מה הוא עושה? לא, האמת שאני אמר לי לפני זה שמה שמפריע לו שהוא לא מתחתן עם מזרחית. זה הסיפור. זה חמור מאוד, אני גם לא מבין את זה. שנתיים אני עושה לו פה סוציאליזציה לעניין, והבחור הולך, עושה מה שבא לו. הצביעות שלך, כי כשאתה הלכת לבחור אישה, הלכת על אשכנזייה, אבל לאלקנה שלנו אסור. אלקנה עשה לי סוציאליזציה, ואני למדתי ממנו, מה אתה רוצה? אוקיי, אנחנו במסגרת הסוציאליזציה הזו, אנחנו נעבור עוד מעט לאייטם הבא. מזל טוב, אלקנה וליאת ואלקנה. בסנדלים הוא נעול בגבעות עם החצוצרה, אך החיים הם כמו גלגל, הבחור התברגל קצת לאט והיום החתול כבר זל. חדשות, כתבות, הוא שולף לו מהשרוול. עיתונאי באותיות, הוא כבר אז היה על המסלול. יש חדשות לשתות כולם, על מסך פטריוטים צורכים. העונם זה אחינו כאן, זה אלקנה כמובן. אני חושב שזה מזל שאלקנה
משפחות נפגשות ובין רגע חיבור נולד יש כאן שני עולמות שהפכו בין לילה לאחד ליד קלה בזכות חלה היא מעצבת ויש לה סגנון ואותנו היא מקסימה וגם את אלקנה אני חושב שזה מזל שאלקנה כן הוא מצא את ליאת כי הוא היה כבר מסוגל להתחתן עם העירון של שבת כן החייל הכי גיבור הוא מתחתן עם היפה בנשים והוא כוכב עם מטאור מאושרים עד 150 עד 150